בוקר טוב לכולם ושבוע טוב. אני שוב שניר מנתיב השקעות, וכמנהגנו, כמו כל תחילת שבוע, אנחנו ניתן סריקה על כמה צמדים, ולפחות כרגע על מדד אחד, מדד הדקס הגרמני, לקראת השבוע הקרוב או לקראת התקופה הקרובה, מה אנחנו רואים ואיפה צפויות הזדמנויות. אז אוקיי, בואו נתחיל. אנחנו נתחיל עם הפאונד דולר, וכמו שחלקכם זוכרים אם עקבתם אחרינו בסקירות האחרונות, הפאונד דולר שוב ברמה היומית או ברמה השבועית, אם אנחנו מסתכלים שמאלה, נמצא בסך הכל באיזשהו אזור שהוא supply. אני אתן פה פחות או יותר איזה סימון קל, פחות או יותר האזור הזה. אנחנו רואים את האזור הבעייתי פה מבחינת כמות מוכרים. זה הסיבה שפחות או יותר הפאונד דולר גם נתקע בו בתקופות האחרונות ומגיב. אני אישית בסך הכל נמצא בשורט בערך מאזור של שער 207. אנחנו נתנו איתות למי שמנוי לשירות איתותים של נתיב, נתנו איתות באזור ה-207, איפשהו פה באזור ה-250 או 250 וקצת, 150 או 150 וקצת. מימשנו חלק ראשון של העסקה, כלומר מימשנו חצי עסקה. בסך הכל אני חושב שהפוטנציאל, אני מסתכל כרגע על גרף שעתי, אם אנחנו מסתכלים על היורו דולר, כרגע באופן כללי למי שחפש סיבות להיכנס לעסקאות, אני חושב שהוא כרגע רק שורט, וזה מה שאמרנו שבוע שעבר, וזה עדיין תקף. כמו שאתם רואים, כל עוד הוא לא עבר את אזור הסופליי הזה, את האזור הזה, כל עוד הוא לא עבר אותו כלפי מעלה כמה עשרות פיפסים ככה, והתבסס קצת מעל האזור הזה, אין מה לחפש לונג. האזור היחיד שבו הייתי מתחיל לחשוב לחפש אולי לונג, זה האזור שנמצא פה למטה. זה אני אתן פחות או יותר מחיר, אזור 1.5, 950, אולי 900, בין 920 ל-950, בוא נגדיר את זה. יש פה איזשהו דימנד, אך ורק שם הייתי מתחיל לשקול לונג. זה גם האזור שהייתי מממש, פחות או יותר, זה האזור שגם הייתי מממש את העסקה של השורט שנמצא בה כרגע, ולכן אם מישהו נמצא באיזושהי עסקת שורט, אני חושב שזה האזור שאפשר לממש. מעבר לזה אפשר לתת לו צ'אנס לחצות את האזור הזה, וכמו שאמרנו לפני כן גם, אם הוא יחצה אותו אכן, אני חושב שיש לו, בסך הכל, אנחנו מדברים על האזור הזה, עברתי לגרף יומי, אני חושב שיש לו סיכוי לא רע להגיע לאזורים האלה, פחות או יותר אזור הקו שסימנתי, שאנחנו מדברים על אזור 1.5, 680, 700, 720. זה לגבי הפאונד דולר. כמובן שבאזור הזה, גם כשאני אומר יש לו צ'אנס להגיע לשם, כמובן שבאזור הזה אם הוא יגיע, אז האופציה ללונג פה היא גם קיימת. זה לגבי הפאונד דולר. אנחנו נעבור ליורו דולר, שבניגוד לפאונד דולר, שימו לב שאת האזור סופליי הזה, ששניהם הגיעו אליו ביחד, היורו דולר דווקא התעכב פה קלות, יצר פה דימנד חדש והצליח לחצות את האזור הזה. חצייה משכנעת, כמה ימים שהוא סגר מעל, התרחק ממנו, כמות יפה של פיפסים, התבסס מעל, ובסך הכל אני חושב שהאזור הזה כרגע צריך למצוא את נקודת הדימנד שהצליחה לפרוץ את האזור הזה כלפי מעלה, ואני חושב שהיא נמצאת פה. זאת אומרת, היורו דולר כרגע הייתי נותן לו לתקן למטה ולחפש את הלונג. לתקן למטה זה לחפש את אזורי הדימנד הכי טובים שיכולים להיות. אחד מהם נמצא כאן בטווח הזה פה, אני אתן פחות או יותר, אני אקח את הקו הזה למטה. יש פה איזושהי נקודת דימנד שיצא הכוח הזה שגרם לפריצה של אזור הסופליי שראינו בצד שמאל ביומי. האזור הזה מבחינת מחיר הוא אזור 1.3, 680, 670, פחות או יותר. אני חושב שהאזור הבא שאפשר יהיה לחפש בו, אם המחיר לא יתחשב בדימנד הזה ויגיע לדימנד הבא, אני חושב שהדימנד הבא נמצא באזור נמוך יותר, 1.3, 530, 520,
בוא נאמר בין 520 ל-540. הרצועה הזו פחות או יותר זה אזור שאפשר לחפש שם לונג, בהנחה והמחיר באמת יצליח לחצות את הדימנד הזה כלפי מטה. בראייה לטווחים בינוניים עד ארוכים, ככה אני רואה את היורו דולר כרגע עם עדיפות ללונג, אבל כמובן לתת לו לתקן למטה ולצבור כוח. אם אני מסתכל על היורו דולר בסך הכל בגרף השבועי, אנחנו רואים שהוא חצה את ה-supply הזה, מה שדיברנו עליו. ואם אני מסתכל שמאלה ומחפש את הבעיה הבאה שיש לו, אני חושב שהוא צפוי להגיע בתור התחלה קודם כל לאזור ה-1.4. אוקיי? בתור התחלה, אני חושב שהוא צפוי להגיע ל-1.4. זאת אומרת שאם אנחנו נכנסים לעסקת לונג באזור הדימנד הזה או באזור הדימנד הזה, יכולים להיות כמה יעדים בדרך, אבל אני חושב שהוא ישאף להגיע לסופליי הרציני הבא, שנמצא כרגע רק באזור ה-1.4. זה לגבי היורו דולר. כמובן שאם הוא ימשיך לרדת יותר נמוך, כמובן שאם פה גם הוא יבנה עכשיו איזו תבנית מאוד משכנעת לשורט, תוך כדי שהוא שובר את הקו הזה של הסופליי שסימנו ביומי, הקו השחור הזה שסימנו ביומי בצד שמאל, אם הוא שובר אותו בעוצמה כלפי מטה, אז כמובן שהעדיפות הופכת להיות עדיפות לשורט, אבל זה דברים שנוכל לדעת רק בעתיד הקרוב, אני מניח. כרגע הוא עדיין עדיף ללונג. נעבור ליורו ין. היורו ין, כמו שאנחנו רואים, סך הכל ברמה השבועית נמצא באיזשהו אזור שהוא אזור התנגדות. זה לא האזורים הקלאסיים שאני אוהב לחפש עסקה, אני מעדיף למצוא אזורי סופליי, שזה שונה מהתנגדות, אזורים שבסך הכל יש שם היצע גדול, וכרגע אנחנו רואים גם את היורו ין בסך הכל עולה בצורת משולש מתכנס תוך כדי דשדוש. כל העלייה האיטית הזאת של כל התקופות האחרונות עולה לתוך אזור שהוא יותר התנגדות מאשר סופליי. המחיר כבר היה פה כמה פעמים, אבל לפי דעתי עדיין צריך לצאת מפה איזשהו תיקון, ויכול לצאת מפה תיקון של כמות פיפסים יפה. וכרגע אם אני מסתכל בסך הכל על היורו ין, אני חושב שבזמן עכשיו יש לו פה למעלה ב4 שעתי איזשהו אזור סופליי מעניין, שבסך הכל משם יצאה תנועה חזקה ששברה את הדימנד הזה שנמצא פה. ולכן אם אני יורד במקרה הזה, ואני בדרך כלל לא נוהג לעשות את זה בסקירות, אבל אם אני יורד לגרף שעתי, אני חושב שפחות או יותר מהאזור הגבוה פה ממש, מהאזורים האלה, יש לו בסך הכל אזור סופליי מעניין, שהייתי מחפש שם שורט. מדובר על אזור ה 135.5, 135.10, טווח של 5, 6, 7, 8 פיפס פחות או יותר. באזור הזה הייתי מחפש שורט, ואני חושב שבתור יעד ראשון כרגע, כמו שזה נראה, היעד הראשון יכול להיות באזור ה-133.70, 133.80, האזור הנמוך פה שהוא היה בו. והיעד השני, אני חושב בתור התחלה, יכול להיות האזור הנמוך פה, אזור ה-132.90, 133. אוקיי? זה לגבי היורו ין. כמובן שרק במידה והיורו ין יחצה בעוצמה את האזור הזה, או ישבור את המשולש הזה, ישבור כלפי מעלה, וגם יחצה את כל האזור הזה כלפי מעלה, רק אז הוא יכול להתחיל להיות רלוונטי ללונג. כרגע לטווחים בינוניים עד ארוכים, העדיפות היא לשורט. הפאונד היהודי, נדבר עליו בקצרה. זה מטבע שבסך הכל אנחנו עוקבים אחריו כבר כמה שבועות. למי שעדיין נמצא איתו בעסקת שורט, היא עדיין רלוונטית. למי מכם שיש את הסבלנות, עדיין אני צופה שהוא יגיע לאזורים הנמוכים פה, לאזור ה-1.6, 270, 280, 290. עדיין אני צופה שהוא יגיע לטווחים האלה. ולמי שמחפש איזושהי הזדמנות להיכנס לעסקה, אני חושב שבסך הכל בסוף שבוע שעבר כשהוא הגיע לאזורים הגבוהים פה, שזה אזור סופליי מסוים שיש פה, וזה גם מה שהיה לפני זה תמיכה והפך לסוג של התנגדות, בכל אופן איפשהו באזורים פה אני חושב הייתה סיבה הגיונית להיכנס לשורט ולנסות להצטרף לאיזשהו מהלך להמשך הדרך כמו שאנחנו צופים אותה.
מי שעדיין לא הצטרף או לא נכנס לעסקה הזו, מי שמימש כבר הכל בדרך ורוצה לנסות למצוא עוד הזדמנות, אני חושב שלפעמים הפאונדים בכלל, צמדי הפאונד הם מטבעות, הם צמדים מאוד תנודתיים. זאת אומרת, גם אם פה יש אזור תמיכה וזה נהיה בדיוק התנגדות, לפעמים הוא יעלה ויחפור קצת יותר עמוק לאזור סופליי שנמצא פה, ואז יתחיל את התנועה כלפי מטה, או ימשיך את התנועה כלפי מטה, אם באמת זה יקרה. אני חושב שעדיין יש פה איזשהו אזור סופליי שאני אשים עליו איזשהו קו בסביבות ה-1.7, אולי 1.720, אבל בטווחים האלה, כל עוד המחיר, אם המחיר יגיע לשם, סליחה, אני חושב שיש הזדמנות לחפש איזושהי עסקת שורט. כמובן ששאר הניתוח, למי שנכנס לשורט, שאר הניתוח עדיין תקף, אני עדיין צופה שהוא יגיע לאזורים הנמוכים פה. אוקיי? אם הוא יחצה אותם, הדימנד הרציני שנמצא הוא כבר באמת יותר נמוך, באזור 1.5, 830, 850, פחות או יותר. אוקיי? נעבור למדד, אני צריך לעבור לחשבון אחר, לחשבון האמיתי שנוכל לראות את המדד הזה. אוקיי. זה המדד הגרמני, בסדר? סך הכל אני חושב שאם נסתכל עליו ברמה היומית או השבועית אפילו, וכדי לראות בצד שמאל איפה יש לנו סופליי, נעבור לחודשית אפילו, ואנחנו רואים שבסך הכל אם נסתכל הרבה שנים אחורה, כמו שחלקכם יודעים, מי שעוקב אחרי המדדים ומניות, בסך הכל גם המדד הזה, גם ה-SP והרבה אחרים שהם מקבילים בדרך כלל, לא כולם אבל, נמצאים באיזשהו שיא של כל הזמנים. אני מאמין ברמה העקרונית שכל עוד הם נמצאים בשיא של כל הזמנים, אני אעדיף לחפש שורט, גם לגבי המדדים. אני חושב שלקנות בנקודה הזאת עלולה להיות בסופו של דבר איזושהי טעות. שוב, אנחנו מדברים על טווחים בינוניים עד ארוכים. בסך הכל אנחנו רואים שפה היה לו אזור סופליי שהוא הגיע לו לפני כמה שבועות, שזה האזור הזה גם. היה פה סוג של פסגה כפולה, אזור פחות או יותר הקו הזה באזור ה-8060. אנחנו רואים שהוא הצליח לחצות אותו כלפי מעלה בצורה יפה ומשכנעת, ובסך הכל התבסס למעלה והתרחק מהאזור הזה. שורט כרגע בצד שמאל סופליי אין לנו כמו שאתם רואים, אבל כל סיבה אחרת שתמצאו פה לשורט, אם זה תבנית, אם זה שבירה של איזשהו קו תמיכה, כי בסך הכל כל העליות האחרונות שלו כשיורדים לגרף 4 שעתי, אם אני שם קו תמיכה כזה, פחות או יותר, כשיורדים לגרף 4 שעתי רואים שמכאן ועד לאיפה שהוא נמצא עכשיו, העליות הן עליות, מה שנקרא בקומפרשן, עליות מאוד איטיות ומאוד חלשות, עם המון תיקונים, והמון פעמים המחיר יורד בחזרה מיד לבדוק את הנקודות שהוא התחיל מהם עלייה או נקודות שיש בהם קונים. מה שאני בא להגיד פה בקיצור זה, מכיוון שאין לנו סופליי בצד שמאל ואנחנו בשיא של כל הזמנים, קו תמיכה כזה לצורך העניין, אם הוא נשבר בצורה משכנעת, אוקיי, המחיר יעלה אחר כך. אני אקח את זה טיפה לכאן כדי שנוכל לראות. אם הוא יישבר בצורה משכנעת ויתרחק קצת מתחת לקו הזה ויעלה אחר כך המחיר לבדוק איזושהי נקודה קריטית שמשם יצא הגל ששבר את הקו, אז בריטרייס שלו, בחזרה לבדוק את הנקודה הזאת, אפשר להיכנס לשורט. אפשר להניח שלפחות עד האזור הזה כאן, את כל הדרך הזאת למטה, את כל הצד הזה של המחיר הוא יוכל לחצות בלי הרבה בעיות, לפחות עד לכאן, שאזור ה-8670, אוקיי? 8680, ואני חושב שהיעד הבא שלו יכול להיות הדימנד הזה, פה, באזור ה-8550. אוקיי? זה יכול להיות יעד. כמובן שיש עוד יעדים, בואו ננסה להציב יעד שלישי, שזה בסך הכל האזור הזה של 8300, פחות או יותר, שיש פה דימנד מעניין, האזור הזה. ולכן אני חושב שכרגע כל סיבה הגיונית שתבוא לכם לידי שורט, אני הייתי הולך עליה. לונג לא הייתי מחפש כל עוד המחיר לא מגיע לפחות בתור התחלה או לנקודה הזו או לנקודה הזו שהן נקודות דימנד, ואפילו אולי יותר נמוך, אפילו הייתי
מחכה שהמחיר יגיע לאזור, אם אני הסתכלנו פחות או יותר בחודשי, על האזור supply הזה שהוא חצה אותו, אולי הוא יחזור לבדוק אותו הפעם מלמעלה כלפי מטה. מדובר על אזור ה-8,000, אם אני מנסה להיות עגול פחות או יותר. מדובר על אזור ה-8,000, שם בהחלט ניתן לחפש לונג. אוקיי? כרגע בכל אופן, לטווחים הבינוניים עד ארוכים, יכול להיות שהוא עוד ימשיך לעלות קצת, כן? אבל עדיין, לחפש את הסיבה לשורט, להמתין בסבלנות ולחכות שהוא יעשה את הסימן. אם אתם מחכים לתבנית מסוימת או מחכים שישבר קו תמיכה כזה או אחר, לחכות בסבלנות ורק אז לחפש את השורט, להצביע על נקודה מסוימת ששם השורט תהיה. קשה לנו כרגע שוב, מכיוון שבצד שמאל אין לנו איזושהי נקודת סופליי, לא היינו בגבהים האלה, זה שיא של כל הזמנים בסך הכל, לפחות ל-20 שנה האחרונות שאני רואה אחורה בגרף. אז להמתין בסבלנות. שיהיה שבוע מוצלח לכולנו, תודה רבה לכם ונשתמע בתחילת שבוע הבא. להתראות.